כאן פור גיימרס בערוץ הגיימינג, והיום אנחנו בעוד סרטון, והיום אנחנו עושים לגו פורטנייט. אפשר לקרוא לזה פורטנייט מיינקראפט. לא יודע, זה די דומה. אנשים אומרים שזה כמו מיינקראפט. מאוד נשמח אם תירשמו לערוץ, תעשו לנו לייק, סאב והכל. תשתפו את זה לכל העולם, כאילו לכל מי שאתם מכירים. וליאל, גם את זה לא הורסים, זה מסמן איפה הבייס שלנו. היי, אורח. Nice to meet you. אני יודע, מה זה אלון, אני מכיר את זה לזה. יופי. Live in my village. ואם יש לך ערוץ אוי, נו, תכינו מיטות. אין לנו מיטות. אני חוצה בצין בשביל שיהיה. הנה. ואם יש לכם ערוץ יוטיוב במקרה, תרשמו לנו בתגובות את השם שלו ואנחנו מבטיחים להירשם. נכון. נכון, וואי, למה נראה לך ישר, זה נכון. נכון. היום אנחנו פה גם עם ליאל וליאו. יאללה, הנה, הוספתי אותה אלינו, אלון, הוספתי אותה אלינו. איתנו? אני צריך עוד עץ אחד. היא שלי, עודפת אחריו עכשיו, זה עוזרת לי. בונה! יש לי 10 עצים, בואו. היא רודפת יותר לכיוון. אני עושה מיטה. אלון, היא שלי, לא תלך אליך, שלי. מה? היא הטים לידר, אחי. לא, זה חוברים, זה אנשים שעוזרים בו. הנה, היא עוזרת לו. רק תיקחו מיטה, תעשו צ'ק פוינט. איזה גלי רוקדת אותי. מה, היא לא רוקדת? למה היא לא רוקדת? ככה, רוקדים. 80? זה גלי, בוא נקרא. אלון, נקרא את הרקוד שלך. הקלטה חדש? כן. כן, נכון. 49, אחי, זה עושה מספרים רנדומליים. יאללה ליאל, פחות להתעסק בה ויותר להתעסק בנו. יאללה, בואו. שלי כל הזמן. תפסיקו לשבור את המיטות! נו די, ליאו! אבל לא, זה לא היה שם. יודע מה? גם את שלך אנחנו... זה שלי! לא אכפת לי. למה אנחנו לא עושים פה אוקיי. לא להיות אנשים נורמליים. דבר ראשון, כל אחד ייקח פיקקס. כל אחד יכין גרזן לעצמות. הכנתי כבר גרזן מזמן. לי גרזן ופיקקס. יש לי את שתי אלה. פה הרבה יותר כיף להיות בים, יותר כיף מאשר ביער. אלון, תכין פלנק וקורד. מה? אוקיי, כדי להכין מגן. לא משנה. תאסוף 8 פלנק, יש לי פלנק אחד בתיבה, ו3 צריך להרוג הקרבים. אוקיי, אז בוא נהרוג קרבים. יש לי עזרה, יש לי עזרה של... עוזרת לנו, יש לי אחרת. זה לא. זה שלי, אחי, אני התחלתי. מה? מה? למה לא... מתי זה? יש הקרבים... אלון, זה לא הקרב הזה, זה צריך לקרב אחר. לא, אני יודע למה אתה מתכוון, ליאל. כביש. וגם זה לא... מה ליאו עושה, אחי? ליאו בונה לנו עוד בית. לי. למה אתה בנה עוד בית? לא, אני עושה לנו מנורות, זה בחינם. מה? ליאו מטפל בבית. זה כזה אחד. תעשו מני אוקיי. מקומות שנעלה לב. אני יודעת לך ממה זה מכאלה. כן, אני יודע. תתנו מני מקומות בנפרד, או ברחוקים אחד לשני. תגידו לי, אתם נורמלים? מה? אני אתן מלא מדורות. מישהו פה שבר את מה שעושה לנו בייס. מה? ליאו? מה? אני הייתי איתך, אלון, אני הייתי איתך. אתה ראית את זה, אני הייתי רק איתך. מישהו אחד יכל לשבור את זה בזמן שהוא היה בבייס, ליאו. אחי, את מה שאמרתי. כנראה שברת את הדבר שעושה לנו בייס. איזה אתה עושה? אתה עושה את זה, אתה עושה את זה. אני חצבתי רק עצים. זה איך מחלץ? אז למה זה נעלם? אולי זה נעלם מעצמו, ליאל.
אחי, אני לא יודע איפה זה, אני לא יודע אפילו על מה אתה מדבר. אלון, תעזוב אותי. הנה ים. לא, אתה? אלון, תביא לי 2 אבן. רגע, למה? אני רוצה להכין את הדבר הזה של הלבלים. נכון. כמה אבנים יש לך? 8. תביא לי גם את יש האבנים. 10. תביא את האבנים שלך, אני אכין. טוב, בוא קח. תגיבו כאן מה המשחק האהוב עליכם. למה? זה מוביל אותי ללמה, אלון. אין לי שמץ של מושג איפה ליאו. אתה רוצה להגיד לי זה לא מוביל ללמה. איך הגעת לזה שזה מוביל ללמה? זה מוביל ללמה, ליאל? מה, נראיתי. ששחיתי בים זה פשוט הביא אותי לפה. רגע, מה אחי? לא, לאן זה הביא אותי? גם אותי זה הביא אותי לפה. הנה, בואו לבייס, עזבו את זה. בוא פשוט ליאו, תלך ללמה רגע. תלך לדבר הזה. יש לי רק נגמר לנו האנרגיה. אני אנסה תביא לי לפני. פה, אלון. פאק, זה לא עובד. בואו לבייס. אלון, לא הכנת את הדבר הזה, לא הכנת את זה. לא, אנחנו לא עולים לבל, בואו, צריך לשים עליהם מדורות בנפרד, צריך להגדיל את המקום. ככה עולים לבלים, אם אתם לא יודעים. למישהו יש קקי של חיות? זה לא קקי. אני קורא לזה קקי. בסדר, זה יכול להיות קקי. הוא שיכול להביא לי? אחי, השעות השלם חייבות את זה, אני הולך להיות פה. אמרו לי אותו בכאלה על הרצפה. אבל כרגע אני לא מוצא. אין פה בסביבה חיה בכלל. פה בכבישים, יש פה 5 מקומות בכבישים. אוקיי, מצאתי דרך איך להיות במים הרבה מאוד זמן. יש לי חצים וחלב וטבעה. אנשים זה לא מטורפת להביא לך. לפגש בבית. רגע, מה יש לך להביא? להראות לך מתנה מטורפת. יהיה שקט אם אתה רואה את המתנה הזאת, תהיה בשקט אם אתה רואה את המתנה הזאת. אבל זה יותר קרוב מעליו לבית. ואין לי שאני עושה בכלל פעמים. יהיה שקט. בבקשה שקט ממך, מסתכל עליי רגע. מהצד שלך. אחי, אני כל כך קרוב ללמה. איפה אתה? תסתכל עליי רגע. וואלה. איפה זה הביא אותי בדיוק? יופי. אלון תחזור. ליאל, די, אני באמצע. תחזור אותך משהו מצחיק רצח. כל מי ששברת לי שהיה לי ביד, מה שברתי לך? שברתי את כל הבית, נו. שמתי עוד אחד כזה. די, אבל ליאל, אתה לא שובר עם זה את הבית, אחי. לא שובר, אני שם ליד, אני פשוט שם פה, שיהיה לנו. נזרוק את זה על מפלצות. אני לא בטוח שזה מוריד דמג' למפלצות, אבל בסדר. זה כן. אתה יודע מחצתי בטעות זאב. רגע, יש כאן בית הרוס. לפיד טורץ' יופי. מחצתי בטעות זאב עם עץ אחד שבטעות הפלתי. אני לא מבין, אתה כאילו בוגד בנו? אני לא מבין, אז הלכת. הלכתי ללמה, בסוף זה היה רק צ'סט. היה בצ'סט משהו טוב? רגע, מה היה בה? אנחנו יכולים לעלות לבל, לא ליאו. יכולים לעלות לבל, אלון לא פה, אז נעשה את זה בלעדיו. היה בסנוברי. זה עושה משך. אני לא אשאל מה קרה כאן, אבל בסדר. יש לנו עליית גג. אוקיי. היי, מיניז, אחי. לא, אחי, טוב. מצאתי לי צ'סט, אחי.
מה? ליאו, תביא את האבן שלך. ליאל, למה שמת על השטק? כי יש את הרעש מעצבן. ליאל, אתה יודע שיש לי מיניז? אבל ליאו, תביא תביא לי את כל האבנים שלך. למה? כדי לשפר. טוב ליאו? אחי, אני משתמש בהם. אז תביא, אני צריך רק 9. איפה זה? מה צריך אני בשביל לא לשפר? יודע כמה יש לי. יש לי 0. יש לי 2. הלכתי להשיג אבנים בינתיים, בסדר? ליאל, יש לי 2. יש לי כמה 4. יש לך? ליאל, יש לי אז 12. יש לך אבן להביא לי? מאחוריך עכבישים. מי שישמע זה עכבישים. ליאל, יש לי 12, תביא. הולכים את הפלאג, חכה. אז תדריפ בינתיים. חכה. הנה, יש לי את המספיק. אלון, כמה זמן כבר הסרטון? לא יודע. נראה לי שנגמר לנו הזמן, אז כן חברים, זה הסרטון שלנו, מקווה שנתנו בלייק, תנו בסבבה, יאללה ביי.